זה היה יום רביעי, ה-28 במאי 2008. ישבתי לי בגן עם רוקי, שהיא נכנסה. בחורה כמוה, אני לא אשכח בחיים. כבשה אותי, מהרגע הראשון. היא עברה מולי. יצאתי לה מבט. אבל היא נפנפה אותי ישר. כלבה. שישבה דווקא בספסל לידי. קמתי אליה. ניסיתי לסור את השיחה. היא די התעלמה. קרא ספר. תראה מי יושב לידה. ככה היא מתעלמת. זבל. אז החלטתי לתת לזה עוד הזדמנות. התחלתי שיחה. שנון. מצחיק. כאילו הרגע יצאתי מאיזה סרט מזוין של טרטינו. כבר הייתי בטוח שזהו, היא שלי. אז ביקשתי את המספר שלה. לא נתנה. בת שונא. רציתי לחנוק אותה. אבל היו יותר מדי אנשים. הייתי צריך לתכנן את הנקמה מושלמת. הסיבה שהבאתי אותך לפה, כי אני רוצה שתעזור לי איך לרצוח אותה. נו, אז מה אתה אומר?